אני לא רקדן. לא מתוך עיקרון. פשוט לא יצא. בגיל צעיר, זה לא שלא היו אצלנו חוגים. היו. אני לא זוכר חוג בלט. אולי בעצם היה, בנות הלכו. בתור ילד אתה לא... גם בגיל יותר מבוגר. אני גם לא כל כך בתור צופה. לא, לא במיוחד. לא שזה לא יפה. זה יפה. לירי. אבל... תגידי, אתם לא קוראים לזה בכלל בלט היום, נכון? מחול. מה היה קודם, מחול? או התעמלות קרקע? עשית פעם התעמלות קרקע? מה בא ממה? שזה לא קשור. פשוט יש דברים שהתחילו בתור פולקלור ואחר כך הפכו לאומנות. בגלל הקפיטליזם. לא בטח שמעת על זה. קפיטליזם. לא בטח שמעת על זה. כי מה שאת עושה שייך כאילו לאומניות יותר מכובדות. נחשב. ככל שזה יותר מטאפורי, ככל שזה יותר... פחות קונקרטי, דומה לחיים. כמו שירה. והשירה הרי במצב רע, אומרים. איזוטרית. יש איזה קהל למחל? כלומר, הרבה. לדעתי, אם לא היה למחל ממד ויזואלי מוזיקלי, הוא היה היום במצב של השירה.